אמא, את מכירה את המושג יזיזים? יזיזים? כן. כן. מה זה המושג הזה? זה אנשים שיש להם קשר סביב סקס. נכון. האם הייתם יזיזים? לא. אז מה עשית איתה 3 שנים? לא עשיתי, פרפרתי אותם. מבחינתך זה היה סטוץ או אהבה? אוהב אותי כמו שאני שמנה וסעירה. אוהב אותי כמו שאני. אבא, זה נראה לך הגיוני שאנחנו יוצאים להפלגה באמצע מלחמה? המסלול מרתק, הסמינר בעיצומו. זהו גר ההריגה, זה המקום. אני רוצה שנדבר עלייך ועל אבא. מה יש לי לדבר על אבא? זה לא מעניין. מעניין השחמט, יותר מעניין. האבא של יאיר הוא מגולה אחרת, מקורדיסטן. יש עוד סיפור, יש סיפור גדול. גדול. סתם שקרן. אבא אמר שאת עשית לו קטע ושככה נכנסת להיריון. ככה הוא אמר. חשבתי שהיום נגמור עם הסיפור הזה.